חזרה לניסיון הלינץ' בלב השומרון בחמישי האחרון. בסוף השבוע זומנו ההורים המלווים לחקירה בעזרה. שלום לעורך הדין משה פולסקי מארגון חוננו, המייצג את ההורים. ערב טוב. אז ההורים זומנו לחקירה. למה? תסביר לנו מה בדיוק היה שם. מציאות לא נורמלית, סיטואציה הזויה. מדובר באירוע בו מטיילים, טיול בר מצווה, 20 ילדים, מטיילים בליווי מבוגרים, במרחק רב מהכפר קוצרה, מותקפים במתקפה מתוכננת ויזומה של עשרות מתפרעים שמגיעים אליהם עם אבנים, מקלות, עושים בהם כמעט לינץ', כמעט טבח מאורגן. ההורים בחירוף נפש מנסים להגן על הילדים תוך שהם מסכנים את עצמם, תוך שהם לא יודעים מה קורה אחד עם השני. ואחד אחד חטף אבן בראש, נפצע ודימם, פונה לבית חולים. גם השני היה ממש אחרי הלם קרב. היה גם ניסיון לחטוף נשק. לא היה ניסיון, חטפו נשק. אחרי שעשרות מפגעים ומחבלים פשוט הגיעו למערה, איפה שהילדים התחבאו. אנחנו בערב חנוכה, אנחנו יודעים שהפעם היהודים היו מתחבאים מהיוונים. סיטואציה לא נורמלית. כן. ישראל 2018, ילדים מתחבאים במערה מפני פלסטינים, והצבא לא יודע איפה היה. ולמרות כל הפשלה הזאת והביזיון והאפס הרתעה שאנחנו מכירים, כלום. ואת ההורים מזמינים לחקירה ואת הפלסטינים לא. ובסופו של יום, בלילה, אחרי שההורים משוחררים מבית חולים, מבקשים מהם לבוא להתייצב לחקירה. במקום לגבות... כחשודים. כחשודים. לא כמוסרי עדות, לא כמוסרי עדות, ואנחנו התעקשנו על זה, ואין עם מי לדבר. עורך דין שפטל צודק. חוקרים אותם כחשודים, בסיטואציה לא נורמלית. כשהחשדות, גרימת מוות ברשלנות, שימוש רשלני בנשק בשל הניסיון לחטיפה. כל מי שיש לו מינימום של ניסיון במשפט פלילי מבין שבסיטואציה כזאת, זה שלא היו שם עשרות הרוגים ובעיריות, אם זה היה אירוע צבאי, יורים למרכז מסה וירי על מנת לפגוע. סיטואציה לא נורמלית, שמוקפים בעשרות מפגעים, ורק בגלל שכל אחד כבר הפחד לראות והפחד לפגוע, אז לא... זה היה תלוי בי, אני הייתי מזמן את האחראי לזימונם של ההורים הללו וחקירתם בעזרה, אותו הייתי מזמן לחקירה בחשד של סיוע בכוונת מכוון לטרור, ועידוד הטרור. זה סיוע ועידוד לטרור, אז... כי הרי מה העניין? כן, ישנם הורים שבמצבים כאלה בעתיד יחששו לראות, ואז יכול להיות בכלל דבר שאני לא רוצה לדבר עליו בכלל. אני שאלתי את החוקר, והוא שאל שם בסיטואציה, אם חשדו, אני אספר לכם בדיחה, חשדו באחד הורים בהפקרת נשק. אמר להם, אתם רוצים שיהיה פה 5 הרוגים? המציאות היא לא נורמלית. יודעים, תיקון לשני לחוקה האמריקאית. יש הצדקה, השר ליברמן, יש הצדקה מוסרית ומתבקשת. לא צריך את התיקון השני של החוקה האמריקאית. כן, יש לנו חוקים משלנו שמדברים במפורש על הגנה עצמית, ואין צל צילו של ספק שזהו מקרה הכי מובהק שיכול להיות משפטית, שחובה הייתה לראות באספסוף המתפרע כדי להציל את הילדים. כן, ואם דיברנו על ההיבט המשפטי, לגמרי. אני רוצה ריקלין לצרף גם אותך, אי אפשר להתעלם גם מהמסגור התקשורתי שנהיה לדבר. הזה, כלומר, ממש דקות אחדות אחרי האירוע, או שעה אחרי האירוע, כבר היינו פושים על אותו פלסטיני שנורה. כלומר, המסגור התקשורתי היה כולו סביב עניין הפלסטיני, ופחות הלינץ' או כל מה שקרה שם. קודם כל, הכותרות שיוצאו מהאירוע היו כותרות שקריות, פייק ניוז, ממש לא יאומן. עכשיו, אני לא מבין איך האנשים שמדברים שם ליברליים, ושבאמת כל דבר קטן הם רוצים לתקן, מקבלים את הרצחנות האיסלאמית, כאילו זה דבר מובן מאליו. ראית באיזה כותרת בעיתון או במשדר ברדיו או בטלוויזיה מישהו שאומר, איך יכול להיות שעשרות אנשים יוצאים להרוג ילדים קטנים? שום דבר. זה ברור, זה טבעי, זה מוצדק מבחינת התקשורת הישראלית וההוויה של הברנג'ה פה. אם רואים יהודים, צריכים לנסות להרוג אותם. והיהודים שמגינים עליהם, הם הלא בסדר, זו אובדן אשתונות, הבעיה אצלך שאתה קורא לאנשים האלה עיתונאים או אנשי תקשורת, לא, זה כנופיות מחבלו תקשורתיות, יש לומר את הדברים שחור על גבי לבן, אלה סייעני טרור, לדווח על האירוע הזה, כמו שהמחבלים התקשורתיים דיווחו עליו, זה סיוע בכוונת מכוון לטרור.
כאן אנחנו חייבים גם להתייחס לא רק לזירה הישראלית, אלא ברגע שיוצאות כותרות כאלה באנגלית, זה כבר הנזק התדמיתי לישראל כבר נעשה. ברור, שוב משפיצים את שמה של ישראל בעולם, ממצב אמיתי שהיה ניסיון לינץ' בעשרות נערים, שיצאו לטיול בר מצווה תמים, הכותרות בעולם הם, מטיילים ישראלים ירו בערבי ביהודה בשומרון. כן. זה אוטו-אנטישמיות, אין מילה אחרת. איך הם לא מתביישים? הם לא שכחו להיות יהודים, הם שכחו להיות בני אדם. נערים קטנים, אין לכם רחמים על נערים? אתם נגד ההתנחלויות בסדר. אנשים לא יכולים לשכוח את מה שהם לא זכרו אף פעם. כן, אנחנו במשפט רק. אבסורד, הגיעו חיילים לשטח אחרי זמן רב לחלץ את הילדים. לא חשבו לבצע ולו מעצר אחד בכל אחד מעשרות המפגעים שהיו שם. לא, יצרו את ההורים של הילדים. זה באמת לא יאמן. אותם עוצרים. עורך הדין משה פולסקי, אנחנו נמשיך ונעקוב. תודה רבה לך. תודה רבה.